רק לפני שבועות אחדים ציינו בישראל 20 שנה לרצח הנערות בנהריים, והנה בלילה יצא הרוצח לחופשי. אחמד דקמסה, חייל בצבא ירדן, רצח ביריות 7 תלמידות ישראליות שהגיעו לביקור באי השלום. הוא שוחרר בלילה אחרי שסיים לשאת את מלוא העונש שנגזר עליו, 20 שנות מאסר על רצח 7 נערות. בכפר הולדתו שבמחוז אירביד בירדן התקבל דקמסה בקריאות שמחה, שירה וריקודים. מבחינת רבים מהתושבים שם הוא גיבור שהסב להם גאווה, ולא רוצח שירה למוות בנערות רק משום שהן יהודיות ישראליות. خلال الصلاة كنت أسمع صوت ضحك بين قوسين وصفر. فيعني ما أخذت شوي عبيد يعني قلت بيجوز بضحك من بعض. لما خلصت الصلاة فتفاجأت لما سلمت على اليسار وشفت فوجئت وين بقول لي زي هيك خابر حالي فتحت باب السيارة وطلبت البندقية. شو صار بعديها ما استيت إلا مكتب الشونة. כוחות הביטחון הירדניים ניסו למנוע מעיתונאים מלראיין אותו היום, אבל כתב רשת אל-ג'זירה הצליח לאלתר ראיון בכפר. فلسطين واحدة من البحر إلى النهر لا يمكن أن يكون هناك دولة إسرائيل. בראיון הדגיש דקמסה כי אין בו כל חרטה על המעשה. هؤلاء عبارة عن نفايات بشرية لفظتها إلينا شعوب العالم فالأجيال القادمة بإذن الله راح تحرق هاي النفايات البشرية. בישראל השחרור והחגיגות החזירו את משפחות הקורבנות ליום הארור שבו איבדו את יקירותיהן. זה פעם ראשונה שראיתי אותו אחרי 20 שנה. איך הוא נראה? זה פירק אותי. אם הוא נראה ככה לעזאזל אחרי 20 שנה, אז איך אחותי הייתה צריכה לראות אחרי 20 שנה? איזה אימא הייתה יכולה להיות? השנים שעברו הותירו צער וזיכרונות וגם כאב נצחי. כל קולות הצהלולים ששמעתי, זה היה מזעזע. מבחינתי זה היה יותר גרוע מאשר לשמוע את הצרחות של הבנות שם. זה לפתוע אותנו מחדש. ימים לאחר הרצח הנורא הגיע לכאן המלך חוסיין לביקור תנחומים יוצא דופן כדי להביע את סלילתו מהטבח. אחרי 20 שנה מולך בירדן בנו עבדאללה השני, אבל העוינות לישראל ניכרת בממלכה כמעט בכל תחום מתחומי החיים. עבדאללה אינו חזק כמו אביו, היום בניגוד לעבר ממש לא חוששים בירדן להביע דעות ואף להסית הסתה פרועה נגד ישראל ונגד היהודים. בירדן של היום רוצח נתעב מתקבל כגיבור, ואף ישנה הבנה ואפילו גאווה במעשיו, לא רק ברחוב, אפילו בפרלמנט הירדני.